בוא, בוא, בוא. בוא, בוא, בוא. בוא תעמוד. תעמוד איתה איתוש, תעמוד. תעמוד חמוד. תן לאבא יד. אבא יעזור לך לקום. בוא. תקום לבד. תקום. הנה. תקום. הנה, אני אעזור לך. תביא לי. הנה, לא קרה כלום. בוא. בוא. לא נורא. תקום לבד. תראה לסבתא איך אתה הולך יפה. בוא. איזה יופי, איתי הולך יפה מאוד. תסתכל לאבא. תסתכל. הבן של לאה לבוא הביתה סלם. לא. בובי. מה? צ'וצ'ו. בוא תעמוד על הרגליים. כמו ילד גדול. איזה ילד מקסים. תגיד אבא.